יש רגעים כאלה בחיים שלא שוכחים. רגע אחד כזה היה ביום הראשון שלי שהגעתי לנהל יחידה גדולה. כבר ניהלתי כמה יחידות בעבר, אבל הפעם הייתי צעירה ב-15-20 שנה מכל העובדים שלי, ומאוד חששתי איך זה יהיה. אז זה היום הראשון, אני במטבח, אני מכינה לעצמי קפה, ונכנס אחד העובדים, דני, ואומר, שמעתי שהמנהלת החדשה במטבח, זאת את? מה זה? את בגיל של הנכדה שלי. באותו רגע הבטן שלי התכווצה, והאגו שלי ירד לחצי התורן. נראה שלא, הלכה איתי כמה ימים. ואז קיבלתי עצה שמלווה אותי מאז ועד היום. לא משנה את מי את מנהלת, עובדים צעירים, מבוגרים, עם ידע מקצועי הרבה יותר משלך, עובדים שלפני דקה היית חברה שלהם, תמיד תהיי את. ומי שבחר בך בתפקיד, בחר בך כדי שתביאי את עצמך לידי ביטוי. אז להיות עצמי זה קל, אני ממש יודעת איך לעשות את זה. אז אני מעבירה את זה הלאה, ואומרת שתהיו אתם, תהיו אותנטיים.